דרכים קשה, רכב והולכת רגל, זה מקרה דחוף. מתנדבי נוער, בכלל, מתנדבי נוער אצלנו בתחנה הם חלק מאוד מאוד חשוב. אנחנו רואים בהם כל הזמן את העזרה שלהם, אנחנו נעזרים בהם בשוטף, במשמרות, הניידות טיפול נמרץ ולאמבולנסים הרגילים. אנחנו רואים אותם בהדרכות, בהבטחות. אני באופן אישי יכול לספר שאני נעזרתי בהם רבות בקמחא דפסחא, בעצם אוכל שאנחנו אספנו לנצרכים. אם לא העזרה שלהם לא היינו יכולים להגיע, ואני מדבר על כמויות של מאות משפחות שקיבלו אוכל עם כל הצרכים שלהם. כל שנה אנחנו אוספים מוצרי מזון, עומדים בסופרים, אוספים מזון לנזקקים, לאנשים שאין להם איך להעביר את החג, ותורמים את זה. בעצם להגיע למשפחה ולהביא לארגז של מוצרי מזון ולראות על העיניים שלהם כמה הם מאושרים וכמה הם שמחים לקבל את זה. אני לא חושב שיש דבר יותר מרגש מזה. נותן תחושה כזאת שעשית משהו טוב. אני הגעתי למד"א בעקבות אחותי. בהתחלה הייתי אמור בכלל להתנדב בתחום אחר, והיא זאת שמשכה אותי למד"א. הגיעה אחרי משמרות, והסיפורים שלה פשוט גרמו לי להתעניין ולדעת, לרצות לדעת עוד. ובשביל להתנדב במד"א צריך לעבור את הקורס הבסיסי ביותר, קורס 60. זה בעצם קורס שלומדים בו את כל הדברים הכי בסיסיים, אם זה איך לעשות החייאה, ודברים שיכולים לעזור לנו בכל רגע, בחיים לא משנה איפה. אם זה שאנחנו במד"א על האמבולנסים, או אם זה בכל רגע אחר. כשיוצאים מהקורס הזה, מה שאנחנו הופכים להיות בעצם זה מהרים. כל שנה בקיץ, בחופש הגדול, מתקיים קורס טהרן. שם לומדים להפעיל תחנת אירוע רב נפגעים, שזה בעצם אמבולנס שמכיל הרבה ציוד, שמיועד לאירוע שיש בו המון נפגעים. שאם עכשיו יש פיצוץ במועדון, אם יש אוטובוס שהתהפך ויש מלא נפגעים, אז איך אנחנו באים בתור צוות, בתור כוח מטפל, לבוא לאנשים ולעזור להם. למרות שיש הרבה דברים קשים לעין ושלא נעים לראות, בכל זאת כל חוויה מחזקת ובונה אותה. במסגרת ההתנדבות אנחנו בעצם עוזרים לאנשים ברגעים הכי קשים שלהם, וזה נותן לנו תחושת סיפוק וביטחון שאתה יכול לעזור לבן אדם גם אם אתה לא במסגרת התפקיד שלך, אתה יודע שגם אם חוץ לזה אתה יכול לעזור לאנשים. בעצם העובדה שאם חס וחלילה קורה משהו אני יכולה להציל חיים של בן אדם, ולא רק שאני על האמבולנס, זה גם נותן לי תחושת ביטחון שלהרבה ילדים אחרים אין. זה מעבר ללהיות בפייסבוק ובמחשב כל היום, וזה משהו משמעותי שאתה עושה עם החיים שלך מגיל צעיר. זו תחושת סיפוק מדהימה, בין אם זה בן אדם שנפל ברחוב ואתה מחזיק לו את היד ואומר לך 1000 פעמים תודה, או אם זה בן אדם שהצלחת לעשות עליו החייאה מוצלחת ואתה רואה את התגובה של המשפחה. זה לפחות בשבילי, כאילו שאנשים כאילו מעריכים את מה שאנחנו עושים פה, וזה באמת לא פשוט וזה באמת הרבה. זו תחושה עילאית. כל בן אדם שמזמין אמבולנס זה החלוץ שלנו, הוא נתקל בהם ראשונים, באים, אם ברחוב שבאים ומדגישים עזרה ראשונה עד שאנחנו מגיעים, בבתי הספר שאנחנו מגיעים אליהם, ובטח על גבי הניידות האמבולנסים וטיפול נמרץ, הם מגיעים, הם מקצועיים, הם עוברים קורסים, השתלמויות, הם באים ונותנים מעצמם כמה שהם רק יכולים. ברגע שמתקבלת קריאה במוקד המרחבי, בעצם שולחים אותנו, ובין אם זה מקרה קל או קשה, אנחנו נערכים וקודם כל שומרים על הבטיחות של עצמנו, ואז מטפלים בהתאם למקרה. הדבר שהכי חשוב לנו זה לשמור קודם כל על הבטיחות שלנו, כי אתם ההורים ששולחים אותנו, אתם מצפים גם שנחזור שלמים הביתה, וזה בדיוק מה שאנחנו מצפים.
בין היתר יש עוד המון פעילויות הומניטריות אחרות, כמו המועדונית שאנחנו מתנדבים בה קבוע ביום שלישי, עם ניצולי שואה באמת מדהימים, אנחנו באים ועושים להם קצת שמח. עובדים איתם, משחקים איתם, בעיקר עושים להם שמח, מרגש אותם שבעצם הם מרגישים שלאוכלוסייה אכפת מהם. לבוא, לשמח אותם, לרקוד איתם, לשיר איתם, וזו תחושה אחרת. שאתה נותן בשביל לא לקבל תמורה, בשביל לתת, ואתה מקבל מזה בסוף הכי הרבה. חבר'ה טובים, זה חבר'ה שבאמת יחידת העילית שלנו, וכל הכבוד להם, אנחנו מאוד מאוד מודים להם על כך. מד"א זה לא רק משמרות, זה לא רק מקרים זוועתיים, וזה לא רק תאונות. זה גם חברים, זה הנאות, זה מסיבות, זה אירועים מגבשים, חברים שאתה לומד איתם, שאתה מכיר, שכבות גיל מעורבבות. וזה, אין ספק שזאת הנאה גדולה. We don't have to worry about nothing. We got the fire and we burning one hell of a something.